היו כ-10,624 ניגונים של סרטונים במשך החודשים האחרונים, ופשוט כיף לי, כיף לי לעבוד עם הערוץ הזה. בנוסף, אני גם מוכר סרטונים ומזכיר סרטונים שהם טריקים. אפשר לראות את זה פה, תכף אני אראה לכם. זה נקרא On Demand. איפה אתה? הנה, באופן זה אפשר גם להשתמש בדברים הראשונים שיש לערוץ. כך זה נראה. פה אתם יכולים לראות את כל הקטגוריות שישנם, שאני מאחסן את הסרטונים, הרבה מאוד. פה אתם יכולים לראות סרטונים, כמו שאמרתי מקודם, שאפשר להזכיר צפייה או לקנות אותם. זהו, תהנו.